אם תשכב לא תפחד, ושכבת בערבה שנתך. אם היו אומרים לאדם להקריב את בנו, לא היה מוצא מנוחה לעצמו. בוודאי לא היה מסוגל לישון בלילה לפני הבוקר, שהוא עתיד להעביר סכין על צוואר בנו אהובו. אולם אברהם אבינו ישן בלילה לפני העקדה, ככתוב וישכם אברהם בבוקר, משמע שישן בלילה. גם דוד המלך היה ישן בנחת בעת צרה, כיוון שבטחו בקדוש ברוך הוא שיסובב הכל לטובה. ובאמת מי שבוטח באמת יכול לסבב שהביטחון יפעל, וכל מי שנמצא במלחמה יחזור בריא ושלם. כל מי שחושש עלול לסכן את המשפחה, את הקרובים וכו'. אז בואו נראה כיצד התנהל הרב מבריסק, זכר צדיק ברכה, כששהה בוורשה בראשית מלחמת העולם השנייה. מטוסי הקרב הנאציים חגו מעל שמי ורשה, והטילו פצצות הרסניות שמוטטו מבנים על יושביהם כמו בעזה. תושבי העיר היו מודאגים ודרוכים, ובפניהם ניצבה דילמה, האם לשהות בבית שעלול לקרוס עקב פצצה קטלנית, או להסתתר במקלט שעלול להיאטם בחורבות המבנה שהתמוטט מעליו. השאלה הזו בדיוק ניצבה בפני משפחתו של הרב מבריסק לקראת הלילה. בני המשפחה תהו האם מסוכן יותר לישון בבניין, שעלול לספוג הפצצה כבדה ולהתמוטט על הדיירים, או שיותר מסוכן לישון במקלט, שעלול להפוך למלכודת מוות ולהותיר אותם כלואים לעד, כמו בעזה. זה רק דוגמה, לא להשוות, אבל כיוון שהיום רואים איך זה נראה לאחר הפצצה מן האוויר, מבינים יותר. כשהשאלה הוצגה בפני הרב מבריסק, הקדיש לעניין מחשבה קצרה, ופסק, כיוון שהסכנה שווה בשתי האפשרויות, אין עדיפות לצד אחד על משנהו, וניתן לישון בבית או במקלט כאחד. וכך עשה הרב מבריסק, לבש בגדי שינה, נכנס לאחד החדרים והלך לישון במנוחה ובלב שקט. לאחר זמן שנשאל כיצד יכול היה לישון בשלווה כאשר מחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה, השיב, על השאלה הזו כבר ענה דוד המלך כשנרדף על ידי אבשלום, והכריז, אני שכבתי ואישנה, הקיצותי כי אדוני ישמחני. זאת אומרת, אני הלכתי לישון בביטחון גמור, ולכן זכיתי להקיץ, כי השם שמח אותי ושמר עליי. וכך לימד אותנו דוד המלך לקח נצחי. גם כשאדם נמצא בסכנה, יכול לישון במנוחה, מתוך ביטחון בשם שיגן עליו מכל צרה וצוקה. ולשאלה למה הוא חשב וחכך בדעתו לפני שפסק, אם אין חילוק בין הצדדים, וניתן לישון בבית או במקלט, שהרי זה שווה בשתיהם סכנה. על זה הוא ענה, כל ההתלבטות הייתה, היכן עלינו לישון. אבל זה לא נועד כדי להגן עלינו, זה לא הייתה מחשבה. אלא לברר, היכן מקיימים את מצוות ונשמרתם לנפשותיכם באופן בטוח יותר. אבל מאחר שהכרעתי שהבית והמקלט מסוכנים במידה שווה, יכולתי לישון בשלווה,
כשאני סומך על ריבונו של עולם, שיגן עלינו מכל פגע. והרי הגמרא אומרת, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני לא אייחל. גם כשנדמה לאדם שכלו כל הקיצין, עליו להחדיר לליבו כי המצב יכול להתהפך לטובה בכל רגע. גם בעיתות צרה ואפלה אסור להישבר ולהתייאש, אלא לדעת שישועת השם כהרף עין, וכשאדם בוטח ולא חושש. כי כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, וגם זו לטובה, יכול להפך גם צרה אמיתית לישועה קרובה. הדברים נאמרו לרפואה ולישועה ולבשורות טובות לאליהו בן דלית מהרה, אמן.